שחזרתם אלינו, מצטרף אלינו עכשיו, השר לשעבר, חבר הכנסת צחי הנגבי מהליכוד. שלום אדוני, שבוע שלום, טוב. שלום, שבוע טוב. איך אתה מסכם את השבוע החולף בכנסת? זה השבוע הכי מבזה שידעה הממשלה הזאת. אני לא יודע כמה מהצופים שלנו עקבו, אבל זה היה פשוט, אותי כישראלי, זה היה מחזה משפיל. לראות ממשלה שלמה של עם בוטח, גאה, עם מיוחד כזה, עומדת בחיל וברעדה, בהמתנה שיועיל בטובו מנסור עבאס, מנסור הבוס, להנשים לה עוד כמה נשימות אחרונות. בהתחלה הוא אמר שביום שישי הוא יודיע, ואחרי זה בשבת, ומועצת השורה, ויום ראשון, ויום שני בבוקר הם כבר קיוו, הנה מוצא פי ויהיה חיובי, יש עוד איזה תוחלת חיים לממשלה, ואז הוא דחה את מסיבת העיתונאים בגלל מה שקרה בג'נין, ואחרי זה הוא הגיע לכנסת, הוא נהנה מהמשחק, הוא משחק בהם כמו שמשחקים בבובות נייר, בסוף הוא הועיל בטובו, את מכירה את זה בסרטים, שמנסים להנשים מישהו באיזה מכת חשמל, לתת להם עוד מכת חשמל לעוד כמה ימים או שבועות, זה היה מחזה עצוב. כישראלי, כאיש אופוזיציה, אני רואה אותם מתבזים, זה לא דבר שגורם לי איזה... אבל בתור פרלמנטר באמת ותיק, ניסיון כל כך עשיר, איך אתה רואה את השרידות של הקואליציה הזאת? אין להם רוב בכנסת. ברגע שאין לך רוב בכנסת, המצב הוא של מה שנקרא ספירה לאחור. אז יש להם עכשיו דילמה, הם יכולים לשרוד מיום ליום בזכות אחמד טיבי ואיימן עודה, אבל יש לזה מחיר פוליטי. אנחנו רואים מה הציבור מרגיש כלפי התלות הזאת של ממשלה בתקופת משבר ביטחוני, בתקופה של מתקפת טרור רצחנית, שהם נסמכים על האנשים שהם המפלגה הכי אנטי-ציונית שידענו אי פעם, ולכן הדילמה היא עבורם בלתי אפשרית. אתה יודע, אין להם רוב בכנסת, אבל בתוך כל הדבר הזה, בסוף השבוע מתפרסם על 200 מיליון שהופשרו ממשרד הפנים לטובת הרשויות הערביות, דברים שהיו בתוכנית החומש וכרגע מתחילים לצאת החוצה, עוד הסכמים לגבי הריסת מבנים וכולי. יש הסכמים ללא ספק מאחורי הקלעים בין רע"מ לבין הקואליציה, כנראה לפיד עומד בראש הדבר הזה. כן, זה לא מאחורי הקלעים. הם יעשו כל יום מה שנקרא אתנן שוחד בחירות כדי לשרוד, וזה פשוט יהיה תג מחיר יומיומי שכמובן יהיה גלוי, כי בסופו של דבר אי אפשר לתת ממשאבי המדינה, ממשאבי משלי המסים, בחשאי. אז גם לזה יש מחיר ציבורי. הערכה שלי, מושב הקיץ שהחל, ושהם רוצים לשרוד אותו עד ה-31 ליולי, הכל יכול להיות, כבר למדנו. כן. אני מתקשה להאמין שבמהלך החודשים האלה לא יקום לפחות עוד אמיץ אחד, כמו עמיחי שיקלי או עידית סילמן, אחד בלבד, כדי להטות את הכף להכרעה, לפיזור הכנסת וללכת אליו ולשאול את פיו. עם מי יוצא לך לשוחח מתוך החבורה הזאת בתוך הקואליציה? אני לא מדבר איתם בעניינים האלה. Mm-hmm. יש לנו מי שעוסק בכך, ראש הממשלה לשעבר, ומטעמו בדרך כלל יריב לוין, אבל הם משדרים מצוקה. בשיחות הלא פוליטיות רואים שהם מבינים שהם חיים על זמן שאול, והם מדוכדכים. תשמע, מנסור עבאס מדבר השבוע, מתראיין ומדבר על איזשהו מסמך הבנות. בליכוד טוענים שמדובר במסמך הבנות לבחירה ישירה. איפה זה עומד הסיפור הזה? אני לא הייתי אז במשא ומתן, כן. אני מאמין לראש הממשלה לשעבר, ואני מקווה גם בעתיד, שהשיח היחיד שהתנהל בשעתו, והיה שיח רציני, והיה שיח חשוב, זה לנסות לשכנע את רע"מ, לא לפזר את הכנסת, אלא לתמוך בחוק שאנחנו יזמנו, ואנחנו עדיין מאמינים שהוא חוק נכון, שבו הציבור הולך אל הקלפיות ובוחר את ראש הממשלה בבחירה ישירה, ואז הכנסת נותרת על כנה, ואנחנו היינו נמנעים מהמשבר שנקלענו אליו. כבר 10 חודשים עבאס אומר, יש לי, יש לי, יש לי, תראה מה יש לך, אם יש לך משהו הפוך, אם יש לך איזה מסמך, אנחנו מאתגרים אותך. תראה מסמך הפוך, הוא לא עשה את זה, כנראה שאין לו. תגיד, מי יפשר בין גפני לדרעי, בין מה שקורה במפלגות החרדיות? זה מתחיל להיות מדאיג. הם נלחמים בסופו של דבר על אותו נתח אוכלוסייה, זה בין המפלגות האלה תמיד היה מתח, היום יש גם מתח אישי קצת. אני סמוך ובטוח שבדברים הבאמת חשובים,
שזה לתמוך בפיזור הכנסת ולהתייצב סביב בנימין נתניהו כשהוא יקים ממשלה חדשה בעזרת השם, נראה אותם יחד כמו שראינו אותם לאורך הרבה מאוד שנים. אתה לוקח, כשאני מסתכל על מפלגות, מה שקראו לעצמם ימין בתוך הקואליציה, ואנחנו מדברים על כל הסיפור הזה של שריונים בליכוד, עלה השם של אילת שקד, עלו שמות נוספים, למי מהם יש מקום בתוך הליכוד בשריון? השריון היחיד, לפי השמועות, כבר נמסר במקום ריאלי, וגם אנחנו לא חושבים שאנחנו היינו רוצים לכונן בממשלה, בכנסת הזאת, ממשלה על קראי פורשים, היינו רוצים ללכת לבחירות. אתה אומר עדיף בחירות על פני ממשלה חלופית ב... מבחינה ציבורית, okay. הרי מה אנחנו רוצים? אנחנו לא רוצים לשלוט. אנחנו רוצים לשלוט כדי לעשות רפורמה במערכת המשפט, להעביר את פסקת ההתגברות, להחזיר את המשילות לרחבי הארץ, להתמודד באופן הרבה יותר אמיתי עם הטרור. היום לא נוכל להעביר חוק שבעיניי הוא גורלי של יכולת לגרש משפחות של מחבלים. נושא הריסת הבתים איבד את יכולת ההרתעה שלו, מכיוון שבסוף הם בונים להם בית אחר שהוא ארמון. אנחנו צריכים לגרש אותם אל עזה או לבנון. אבל לא עשינו את זה עד היום. לא עשינו, עכשיו צריך לעשות. לא עשינו, כי לא הייתה לנו מעולם בשנות נתניהו, ממשלה של 61 חברי כנסת, של ימין, ארמוני, לאומי, תקיף, זאת המטרה. לצורך השגת היעד הזה חייבים בחירות. וכדי להגיע לזה, אנחנו צריכים לפזר את הכנסת. אתה רואה... רגע, אז שנייה, אני חייבת אבל לחזור לשאלה הקודמת. יש שיח בתוך הליכוד לגבי אותם שריונים, כלומר, יש שיח כלפי, לגבי אותם אנשים שיהיו משוריינים במקומות כאלה ואחרים. אתה מתנגד לדבר הזה, אתה בא לדבר הזה? זה לא יכול להיות. זאת אומרת, אנחנו, על פי החוקה שלנו, כל אחד יכול לבוא אלינו ולהתמודד באופן דמוקרטי. הבנתי. אבל, הבנתי עד הסוף, נתנו כן. לראש התנועה כבר מזמן, שני מקומות משוריינים, אחד במקום ריאלי, זה תמיד בערך באזור במקום העשירי, ועוד אחד במקום שהוא פחות, הוא ריאלי, אבל הוא כאילו לא מכובד במקום ה-25, ולכן אני לא חושב שזה דבר שיכול להראות, צריכים עוד 3-4 אנשים שיפילו את הממשלה, אני לא חושב שאנחנו יכולים להיות מה שנקרא מקום מפלט למשוריינים רבים. כן. יש. אבל החשוב הוא להניח לראש הממשלה את מרחב התמרון, משהו מאוד חשוב לו, יודע לבוא אלינו ולבקש. יש משהו בשבועות הקרובים, אני לא יודעת כמה הכנסת תחזיק, אבל בשבועות הקרובים שאתה רואה שכן צריך להעביר בהסכמה ביחד עם הקואליציה? אנחנו אמרנו, ואנחנו עדיין עומדים, צריך להפסיק עם המשחק הזה, שכאילו הממשלה הזאת היא מתפקדת והיא לגיטימית, וצריך לתת לה בתחומים מסוימים גיבוי. יש נושא ביטחון שאם באמת יעלו החוקים שאנחנו מדברים עליהם, חוקים שמאפשרים לשלול קצבת ביטוח לאומי ממשפחות של מחבלים, יהיו ישראלים שגרים בישראל, ישראלים ערבים, גירוש משפחות מחבלים, דברים כאלה אנחנו לא נעצור, ההפך, ניתן גיבוי, כי הקואליציה כן. תהיה מחולקת. בדברים האחרים, בשגרה, חייבים למנוע מהם לתעתע בנו ולהעביר עוד ועוד דברים, כלעשות מצג שווא שכאילו עסקים כרגיל, להפיל אותם כל פעם שיש לנו רוב. שנה לשומר חומות, איך אתה תופס היום את המצב הביטחוני מול ערבי ישראל, אלה שרוצים ברעתנו, לא אלה שרוצים בטובתנו? אי אפשר, לשומר חומות היה איזה אירוע לאומני קשה, כן. ואני מקווה שאנשים יתפקחו בארץ ומסוגלים להתמודד, ובעיקר השבק והמשטרה מסוגלים להבין מה האתגר שבפניהם, של ערבי ישראל. אבל הפיגועים האלה שיש היום הם... לא קשורים בדיוק לשומר חומות. לא, לא, אני חושב שדווקא מהמצב של ערבי ישראל ראינו לינץ' ביעכו ביום רביעי, אנחנו רואים התפרעויות בירושלים, אני חושב שדווקא משומר חומות, גם כמובן מהטרור, אבל אני שואלת ספציפית על זה. ספציפית. סביב השיח על משמר לאומי שעוד לא קם ורוצים להקים, ויש על זה עכשיו כל מיני דין ודברים. והשב"כ, כפי שאתה אומר, שלהערכתי לא עושה עבודה מספקת בשטח ולא מכיר מודיעין פנים ערבי ישראלי. כן. דווקא לשם אני... ברור. אז אני אומר, יש הבחנה. כן. שומר החומות נתן לנו כרטיס אזהרה אדום מהבהב, שאומנם רוב ערביי ישראל הם מכבדים את הריבונות של המדינה, אבל יש מרכיב משמעותי שמולו צריך להתמודד. הממשלה הזאת לא יודעת להתמודד, כי היא תלויה במפלגות ערביות. לכן כן. הם לא יעשו את זה. צריך ראש ממשלה שלוקח את זה כאתגר, צריך שר לביטחון הפנים שהנושא הזה יקר לליבו. השרים הנוכחים, אנחנו יודעים, הם מגלים רפיסות וחולשה, אבל הכל יכול להיות רק לאחר מהפך, ואני מקווה שהמהפך קרוב. חבר הכנסת צחי הנגבי מהליכוד, תודה רבה, שבוע טוב, לך. תודה שהגעת אלינו.